אז תואמים, מה קורה חברים? תואמים אקסל. פסטיבל, מי פסטיבל, מי שמכיר אותו אחלה גבר אחי. יאללה, פסטיבל. אנחנו נותנים לך ציון אחים. מי שרוצה... יאללה. מדרגים את האקסל של פסטיבל. פסטיבל. יאללה, בוא יוסף בוא לחיים. חיים. יאללה בוא. יוסף, מה אתה אומר על הציון? רגע. מ-1 עד 10, כמה אתה נותן לו? זה אתה. אומרים לי 8.5, כמה אתה? בואנה 18. 18. אבל אמרנו מ-1 עד 10. מה אתה אומר? טעים לא. כמה מ-1 עד 10? וואו. פסטיבל, מי שעוקב, אתה עוקב אחריי, תראה להגיד איתה, אני צריך להביא לך שנייה שלך על הביתה. יאללה, גבר, פסטיבל, רואים אותך. אסטיבי, ספי. מיכאל ספי, זה מי שלוקח בחיים וסוג למטה שלי, שדע בטיקטוק שלו. עכשיו, דוד, אני עושה שיר חדש, בגיד את זה, השיר של פרוניק, זה השיר של שירל בירי. כן. מה אתה אומר? כמו הכל. מי עושה לייק לסרטון שלי, פעמון, שיתוף הפעולה. מי שלא עוקב אחריי, ואזכרה, בטיקטוק שלי, איך קוראים בטיקטוק שלי? תבדוק. יוסף, תכתוב, יוסף, אז תעקבו חברים, אוהבים אתכם ויאללה ביי. יאללה ביי.